שלום, כאן אייל משולם מרשת סקרים. היום אני רוצה להראות לכם את מערכת הבילינג שאנחנו מתחילים להשתמש בה החודש. המערכת הזו היא מראה לנו מה אתם אמורים לקבל, מה התשלום שאתם אמורים לקבל. והחודש זה הפעם הראשונה שאנחנו מתחילים להשתמש בה. כדי לראות את זה אנחנו הולכים בצד שמאל למעלה בתפריט ל-My Account, שפשוט רק מרחפים פה, זה נפתח, ולוחצים על בילינג. בתוך בילינג אנחנו מייצרים פה פעם בחודש, מה שנקרא, באנגלית זה נקרא invoice, בעברית התרגום הכי טוב זה נראה לי בקשת תשלום. לפי זה אנחנו יודעים כמה אנחנו צריכים לשלם לכם. עכשיו, אפשר להגיד, עד כמעט ה10 לחודש, לקראת ה10 לחודש אנחנו מייצרים את זה. אז עד ה10 לחודש אתם לא תראו פה שום דבר, כן? רק invoiceים קודמים אם יש לכם, תשלומים קודמים שקיבלתם. ולקראת ה10 לחודש אתם תראו פה את התשלום. אנחנו עושים את זה אחרי שאנחנו מקבלים אישור מהמפרסמים, שכל העמלות שלכם בסדר. כמו שאתם יודעים, כל העמלות ברשת כפופות לאישור של המפרסמים. לפעמים יש עמלות שמבוטלות, ורק אחרי שאנחנו מקבלים אישור מהמפרסמים, זה קורה בשבוע הראשון של החודש, רק אז אנחנו יודעים כמה כסף השותפים צריכים לקבל, ואז אנחנו מייצרים את הבקשת תשלום הזו. אז אתם כבר תוכלו להיכנס ולראות לקראת ה10 לחודש, אתם תראו אוטומטית שזה מופיע לכם בחשבון, ואז השלב הבא זה שאתם תקבלו את התשלום. כדי לקבל תשלום צריך למלא פרטים, אני עוד מעט אעבור איתכם על טופס שיצרתי, ממלאים אותו רק פעם אחת, אז אם בעבר קיבלתם תשלום, אין לכם מה למלא את זה, אבל אם עדיין לא קיבלתם תשלום, אז אתם צריכים למלא את הטופס, וכדי לקבל תשלום יש שני תנאים שאתם צריכים לעמוד בהם. קודם כל צריך להגיע לפחות 500 שקל, לצבור 500 שקל בחשבון. אם לא צברתם 500 שקל, אז פשוט עוברים לחודש הבא, כמובן שהכסף נשאר לכם במערכת, וברגע שתגיעו ל-500 לפחות, אז תוכלו לקבל את התשלום. דבר נוסף שצריך לעמוד בו זה היכולת להוציא חשבונית מס או קבלה, כן? זה שני התנאים. עכשיו יש גם אפשרות שלישית של לא לקבל כסף, אלא לקבל קרדיטים באפ, כדי לקנות קורסים של אדם, אם זה משהו שמעניין אתכם, אז אתם יכולים לפנות אליי, ואז במקום לקבל תשלום, אתם תקבלו קרדיטים. אבל זה באופן פרטני, צריך לבקש את זה, כי אחרת אנחנו פשוט משלמים לכם כמובן כסף. אוקיי, אז בדוגמה הזו פתחתי בכוונה דוגמה של שם משתמש, שיש לו שני אינבויסים, יש לו גם אינבויס בדולרים וגם בשקלים, רציתי לדבר על זה כמה מילים. מי שוותיק ברשת יודע שבהתחלה הרשת הייתה עובדת בהגדרה של דולרים, שכל דולר זה 4 שקלים, זה השער הקבוע ברשת, ורק לפני חודשיים או משהו כזה, החלטנו לעבור לשקלים. עכשיו, אם יש לכם המרות מהתקופה שהיינו עובדים בדולרים, אז יהיה לכם, אז זה נשמר ככה, אז בפעם הראשונה שתקבלו תשלום, יהיה לכם שני אינבויסים. אינבויס אחד שהוא בדולרים ואחד בשקלים, זה רק בפעם הראשונה, ואחר כך בהמשך, כמובן שאנחנו עובדים רק עם שקלים, אז יהיה לכם רק אינבויס של שקלים. אז אם אתם בהתחלה רואים שניים, אז שתבינו למה. והסכום הוא הסכום הזה כפול 4, הדולרים כפול 4, ועוד הסכום הזה, זה הסכום שאתם צריכים לקבל. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם במסך הזה, זה את הפירוט של האינבויס. אתם יכולים ללחוץ על האינבויס, ואז אתם יכולים לראות את הפירוט של מה ההמרות שאתם מקבלים עליהם תשלום. אתם רוצים לדעת את הפירוט. זהו, מעבר לזה אני אראה לכם את הטופס, כדי שתדעו מלא. זה הטופס. אולי רק מילה לפני זה, אנחנו עושים תשלום, התשלום שאנחנו עושים זה רק בהעברה בנקאית, אנחנו לא משלמים לא בפייפל, לא בצ'קים, לא בשום דבר אחר, רק בהעברה בנקאית, ולכן אנחנו צריכים לקבל מכם את כל הפרטים, כולל הפרטים של הבנק. אז זה הטופס, אנחנו נעבור עליו מהר, למרות שנראה לי שהוא די ברור, אבל אני רוצה שהכל יהיה ברור לכולם. אז דבר ראשון שאתם צריכים לכתוב זה את האימייל שלכם, את השם, את המספר שותף, את השם משתמש ברשת השותפים, זה האימייל שאיתו אתם מתחברים לרשת השותפים, כן? יכול להיות שיש לכם אימייל אחר, וזה לא אותו אימייל, בגלל זה אני מבקש את זה פה שוב פעם. ומספר טלפון שאפשר להתקשר אליכם לבירורים. זה שאלה מאוד חשובה, אם אתם יכולים לקבל חשבונית או יכולים להוציא חשבונית או קבלה. אם אתם עונים לא, אז אתם לא תוכלו לקבל תשלום. תוכלו לקבל קרדיטים באפ, כמו שאמרתי מקודם, אבל לא תוכלו לקבל תשלום עד שתוכלו להוציא חשבונית או קבלה, וזה לא תנאי שלנו, זה פשוט ככה לפי החוק. שהחלק הזה הוא חלק מאוד חשוב, האם אתם יכולים לחייב מע"מ או לא. אם אתם עונים כן, אתם יכולים להוציא חשבונית מס, זה אומר שאתם עוסק מורשה או שאתם חברה, זה אומר שאתם תקבלו את כל הסכום שמגיע לכם, לפי מה שראינו מקודם באינבויס.
אם אתם אומרים לא, זה אומר שאתם עוסק פטור, ועוסק פטור לא מחייב מע"מ, זה אומר שאתם תקבלו את הסכום שמגיע לכם, שראינו באינבויס, פחות המע"מ, כן? כי אתם לא מחייבים מע"מ, ואנחנו לא יכולים להזדכות על המע"מ, אתם תקבלו את הסכום פחות המע"מ. אז זה חשוב להבין את זה. צריך לסמן פה את האפשרות הנכונה, עוסק פטור מסמן פה, עוסק מורשה או חברה מסמן פה. אחר כך אנחנו צריכים את שם החברה, מספר ה-XP, והאם קיבלתם מאיתנו תשלום בעבר, זה מאוד מאוד חשוב לנו לדעת אם קיבלתם כבר תשלום או לא. בעיקרון בדרך כלל אתם תגידו שלא קיבלתם, כן, אבל אם כן קיבלתם בעבר תשלום, אז תסמנו לנו את זה. ושאר הפרטים פה זה פרטים של חשבון הבנק, כן? שם של הבנק, מספר בנק, מספר סניף וכו'. כל הפרטים האלה זה פרטים שאנחנו צריכים כדי לדעת להעביר לכם תשלום. זה הכל, תודה רבה, ולהתראות.